הגענו אל המגדל הלבן. תסתכלו על הקשתות שם. אופיר, אולי גם שם היה בריכת קשתות. תראי את הקשתות. וואו, איזה שער ענק. כל הכבוד, ילדות, איך אתם עולות יפה. תראו, אלה באים אתכם. אמא, כמה זה לא עלה לפנה? אני חושב שהגעתם. יואו! אופה, יונה, לא להיבהל. זו הייתה יונה שנכנסה פנימה. אני חושב שהגעתם. לא? יש עוד? כן, אבא. תמשיכו. רגע, אופיר, אני רוצה לראות אם זה מהכיוון הזה. לא, הבנו את הדרך. איבדתם את הדרך? לא, לא. הבנו את הבית. אני אעלה. אבא, תישאר איתם פה. לאן את הולכת? יש פה משהו? רואי, תראו, יש פה קן של יונים. תראו, עם ביצה. תראו, לא לגעת. לא לגעת, יובל. תראו, שלום, אופיר ויובל, שלום. יואו, אבא, יש ביצה. אני אגיד לך למה יונה עפה, אנחנו הפרענו לה. תגור. יאללה, לעלות. ראינו ביצה אחת. איזה יופי. כן, אחד. ביצה לבנה ומבריקה כל כך. אלוהים ישמור, מאמי. כושר. זה נורא מסוכן פה עם הבנות, מה זה כושר? ראית את המכוניות פיציות האלה? תקשיבו למואזין. Thank you.
מי רואה את הים? מה זה? אז יורדים? יובל, מה בחר?